ואז אני הייתי צריכה לעלות, אבל לא הצלחתי לשחרר את הגב. אז שמש הזמין את טנצר. וטנצר היה... אתה, מאיפה אתה? תל אביב? וואלה, תל אביב, חשבתי סגרו את הגן חיות, מה קרה, שחררו אותך מוקדם היום? אתם יודעים מה אני אוהב? אני אוהב את הערסים האלה. למה? הם סקרנים, כל ערס סקרן, גם סקר במסתרה, גם סקרנים, הולכים לך לחוף ים. ומה הדבר הראשון שהם רוצים? כל אחד, כל תיירת שהם רואים בחוף, סלחי לי מה שעה, סלחי לי מה שעה, למה מה קרה? הלו. בוא'נה, תאר אתה שם, מה קרה? לא הבנת את ההומור שלי? נראה לי אתה לפי המבנה גולגולת שלך, אתה בטח מהעדה הגרוזינית, בטח אתה...